אני החלטתי ללמוד קורס הנחיית קבוצות, כי אני חושבת שזה כלי שמאוד מעשיר אותי בחיי המקצועיים. אני עוסקת בתחום של שיווק וניהול, והכלים שלמדתי פה בגישות הם כלים שאני מיישמת אותם ביום-יום שלי. אני מאוד ממליצה לאנשים להצטרף לקורס הזה. אני חושבת שהוא מקנה כלים פרקטיים שאפשר להשתמש איתם בחיי היום-יום. אני חושבת שהם עוזרים מאוד בניהול, הם עוזרים מאוד בהעברת תהליך בתוך ארגון. אם אתה רוצה גם לשלב את זה בחייך הפרטיים, יש פה לא מעט כלים שאתה יכול לעשות את זה. לפני שהגעתי לכאן, חשבתי שיותר אני אקבל כלים שקשורים לאיך ולשיטה. וגיליתי כשהייתי פה שמעבר לאיך ולשיטה קיבלנו פה נשמה וחוויה, וזה מה שהיה חשוב לי כשאני באה ללמוד מקצוע כזה. בסוף הקורס ישנו מרכז הערכה, מי שעובר אותו מתקבל למסגרת של סטאז' של 600 שעות. במסגרת הסטאז' אתה מקבל חניכה צמודה, מלווים אותך, מלמדים אותך, תומכים בך, נותנים לך משובים, ובעצם אתה בונה את עצמך כאיש מקצוע. בסיום הסטאז' אתה יכול להשתלב מול כל ארגון, מול כל מנהל, בצורה מאוד בטוחה ומקצועית. אני חושבת שהדבר הכי בולט בגישות זה זה שאתה בא ללמוד עם חוויה. אתה לא בא ללימודים משעממים. אתה חווה פה המון חוויות, הן ברמה האישית והן ברמה הקבוצתית. זה מאוד מעצים אותך כבן אדם, וזה נותן לך המון ביטחון לצאת עם זה לשטח אחר כך.